תגיד, מה יש לך? אייפון או אנדרואיד? אייפון. בסדר. למה לא טוב לך אנדרואיד? לא יודע, אישית אני מעדיף אייפון. בסדר. למה לא לרמתך אנדרואיד? מה, כאילו אם אין על זה ציור של תפוח לא מספיק טוב לאחד אור פז? לא, לא קשור. אני פשוט מעדיף אייפון כי זה יותר נוח לי. בסדר. למה מה נוח לך בדיוק? זה שאם אתה כולו רוצה להעביר איזה שיר גרוע של קייטי פרי לאייטיונס, אז אתה צריך להפוך עכשיו משהו שמקביל לתור במס הכנסה, רק בשביל שבסופו של דבר ימחוק לך את כל המכשיר? זה מה שנוח לאחד אור פז? יא אליטיסט בן של מניה. כן, אוקיי, אייטיונס זה מעצבן, אבל אפל כל הזמן הם מחדשים את עצמם, אתה יודע, אני אוהב את זה. בסדר! למה מה בדיוק אתה אוהב? זה שהם הורידו עכשיו את החור של האוזניות ומכריחים אותך לקנות בלוטוס, זה מה שאתה אוהב? למה זה שכל שבוע הם מוצאים טלפון חדש, ואם אתה מעז בחוצפתך לא להוציא עוד 7,000 שקל ולקנות אחד, אז הם מעדכנים את התוכנה והטלפון נהרס? זה מה שאתה אוהב? זה מה שאתה לא יכול לישון בלילה בלעדיו? יא אליטיסט בן של זין. זה לא כזה נוח. מה אתה רוצה ממני? ניסיתי אנדרואיד פעם אחת. לא היה לי כזה נוח. בסדר! אני אגיד לך, איש באמנות שלו שיחיה. למה? מה? עם אייפון אתה כמו ניאו במטריקס? אתה ישר נוגע, יודע הכל, יודע כל כפו? תן לזה שנייה, צריך ללמוד, להתרגל ל-UI, שבוע הסתגלות, משהו יהיה מזדהן, מה אתה ישר שולל? אתה יודע שאבוליציונית התפתחנו להסתגל להפיטט שסביבנו? אבל לא! אתה אחד, אור פז, לא יכול לחכות, אתה לא הולך לך משהו ישר, מוותר, אה, יהיה מזדהן! לא, עזוב אותי, אין לי שום דבר נגד אנדרואיד, אני פשוט מעדיף אייפון, אני לא אומר שזה יותר טוב מזה, פשוט שניהם בסדר, נוח לי יותר עם אייפון, אוקיי? בסדר, בסדר, תרגע, יא בכיין, מה אתה בוכה לי פה כמו איזה רוסי, מה, אני לא יודע שכל אחד מתחבר לסוג אחר של טלפון, שזה בסדר, כי אנחנו חיים בעידן של פלורליזם טכנולוגי מספיק גדול בשביל שכל אחד יוכל ללכת עם העדפה אינדיבידואלית שהוא מתחבר אליה? כן, בסדר. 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 למה אתה אין לך דעה עצמאית? אתה חייב ללכת כמו זומבי אחרי מותג? בוא נפתח לך את העיניים, אור פז! זה כבר לא 2008! פעם לא היו אלטרנטיבות ואפל יכלו לעשוק אותך כמו כבשה מכוערת שאתה, אבל היום זהו, נגמר המונופול, אור! יש עוד מיליון אופציות הרבה יותר טובות, אז אתה לא צריך להיות בן ערובה לחלאת המין האנושי הזאת שנקראת טים קוק! גל הטרור הקפיטליסטי של אפל נגמר, אור פז! הוא נגמר! יום, בסדר, הבנתי! אתה שונא אפל, אוקיי? זה שאתה המעריץ הכי גדול של אנדרואיד לא אומר שכולם צריכים להיות המעריצים של אנדרואיד ולסנוע את אפל, אוקיי? איזה מעריץ של אנדרואיד? אני עם כזה בכלל. אז למה אתה מפגע אותי? שאתה על אייפון! לא יודע, סתם רציתי לראות אם אתה ממליץ, אבל לא משנה למה, הזמנתי כבר את ה-7SSSSSS החדש. יש לו, זה, בוא אני אגיד לך מה יש לו, יש לו i7 קור פלטינום, 14 מגה הרץ, 18 ביליון ג'יגה בייט בשנייה, אתה יכול להבין?